הגמד והילדים, כתבה ריקי זקן. בתוך פטריה שחורה, בלב היער, גר לו גמדון. אין יוצא, אין נכנס, גמדון גר לו שם לבד. ורק אשן שחור עולה מן הארובה. בתוך פטריה שחורה, בלב היער, גר גמד קטן, ולביתו אין איש מוזמן. עולה השמש, יוצא ירח, הגמד אינו שמח. יום אחד אל היער הגיעו ילדים. באו ושיחקו הילדים את משחק הצבעים. בין שבילים ובין פרחים מצאו הילדים את כל הצבעים. כלנית אדומה, רקפת סגולה, צמרת עץ ירוקה וגזעים חומים. מעל כולם זורחת שמש צהובה בשמיים כחולים. לפתע בן קרא, בואו הביטו, מצאתי פטריה. התקרבו הילדים, ראו אשן שחור וברחו לאחור. זו פטריה רעילה, אמר אור, נחזור לאחור. אך בן הבחין כי בפטריה יש חור. אור התעקש, נלך, זה מסוכן, זו פטריה מוזרה, מעולם לא ראיתי פטריה שחורה. והלכלוך סביבה הוא נוראי, קדימה, בואו נמשיך. ומתוך הפטריה הציץ הגמד הקטן, מפחד הוא רעד, אינו יודע הוא כיצד להיות שמח, ולביתו מעולם לא התקרב אורח. בן אמר, גם שחור הוא צבע נהדר, את הלכלוך לנקות אפשר. החברים הסכימו כולם והתחילו במלאכה. הזיזו האבנים שסביב הפטריה, ניקשו עשבים, ניקו עלים יבשים. והאבק דגדג באף הילדים, וכולם החלו מתעדשים, איתוש לשמאל, איתוש לימין, והופ, איזה פלא נפלא, הפטריה כלל לא שחורה. מתחת לאבק השחור התגלתה פטריה, צבעה ירוק. התפעלו הילדים, לפניהם התגלה שביל, שביל קטן, שביל לבן, ומחלון מציץ
גם אדם קטן. שמחו הילדים כולם שמצאו ביער פטריה, רקדו סביבה ושרו לה. הביט הגמד בילדים, הביט כיצד הם רוקדים, כיצד הם שמחים, ועשה כמותם. וכאשר עשה כמותם הגמדון, מן הערובה בקעו צלילים ומנגינות. בלב היער, בתוך פטריה, צבעה ירוק, גמדון אינו פוחד עוד. הוא גמד שמח מאוד, הוא למד לשמוח ולרקוד. הילדים הפכו לחבריו הטובים מאז ועד היום.